כן, שירה, את רואה את הפס למטה אדום? רק עכשיו התחלת לצלם? כן. אוקיי. את רואה את חלום? את רואה את הפס האדום למטה? שזה מצלם, מקליט, את לא רואה? נקודה אדומה? כן. טוב, מה את רוצה להגיד למצלמה? תיזהר לי ים פה מהפנה. אני לא יכולה להסתכל על עצמי וגם לראות. תסתכלי על עצמך. שפה שכי מה קרת במלא? תעשה זום על המחיריים. זה הכי זום. רגע, אני אקח, תחלו להחיק בזה. די, תעשה, תתלם איתי. תפסי אותו, נו. כן, תפסי אותו בכוח. בכוח? בכוח. תפסי אותו, נו. כן, דגדג אותו. אמא! אמא! גלגול! תראה, תסתכל, אתה רואה את הטלוויזיה? אני רואה טובה! אני? לא, אם הוא לא רוצה, אז לא צריך. תסתכל על המצלמה, אני אראה אותך בטלוויזיה. טוב, אבא, אפשר.